sendo de guia. خلاص عادي هيش انا في ميه هنا يا جماعه هيا هذه ميه هي ميه ليش ليش هي لا مضبوط مضبوط شوف كان لاحظت الباب اللي قاعد نبحر ايه במסגרת המבצע איתרנו מנהרה אסטרטגית משמעותית שהרוחב שלה מעיד על כך שהיא נועדה לאפשר פשיטה רחובה לעבר אזרחי העוטף. מי שהיה שותף בבניית המנהרה היו בכירי החמאס מוחמד ויחיא סנואר, אותם בכירי ארגון אשר במקום להשקיע את המלט ואת הבטון ואת המשאבים בבניית בתי ספר, בחרו להשקיע אותם בבניית תשתיות טרור שנועדו להרוג ולפגוע באזרחי העוטף. אנחנו אוחזים מספר שבועות בדווי המנהרה, ולא אפשרנו לארגון החמאס לממש איתה מתווה במהלך המלחמה, ולא מצאנו אף עדות אחת לכך שאחד מהסנפים שלה חצה לעבר מדינת ישראל. אנו נמשיך לרדוף את מחבלי החמאס מעל ומתחת לקרקע, בכל מקום, שום מקום לא יהיה מקום בטוח עבורם.